גרמניה יש בה אלמנטים מסוימים של המודל הסקנדינבי, אבל היא כיום בטח וגם בעבר היא לא הייתה אף פעם בדיוק שמה, ואני אתייחס טיפה גם לסיבות האידיאולוגיות, ואחר כך אני אתאר את המציאות. גרמניה שלאחר 1945, ואנחנו מדברים על מערב גרמניה, כי מזרח גרמניה היא כבר לא ישות מדינית קיימת, והיא סופחה לחלוטין למערב לאחר 1990. מערב גרמניה נשלטה בפועל על ידי שתי מעצמות עיקריות שעיצבו את הצורה שבה היא מתנהלת, שזה בריטניה וארצות הברית. כאשר, כמו שאתם יודעים, ב-1945, אחרי שגרמניה נכבשה באופן מלא, היא חולקה לארבעה אזורי כיבוש, האזור הרוסי, האזור הצרפתי, שהוא קטן יחסית, והאזורים הגדולים יחסית שהם הבריטים והאמריקאים. בסדר? בצורה הזאת היא הייתה עד 1949. החומה ב-61 כבר, כן, החומה הוקמה ב-61. אבל עד 1949 זו הייתה בעצם התצורת שליטה הפוליטית בגרמניה, כאשר הראשונים בעצם ליזום את החלוקה של גרמניה היו דווקא החלוקה הפורמלית. המעשית הייתה ברגע שהחלוקה לכיבוש הייתה כפי שהייתה, והרוסים ניהלו באזור שלהם את הדברים בצורה שונה מאשר באזורי הכיבוש של המעצמות המערביות שהיו מתואמות ביניהם ברמה כזאת או אחרת, למרות שגם כן היו הבדלי ניואנסים, נגיד בין צרפת שדי חיפשה נקמה לבין בריטניה וארצות הברית שחיפשו לבנות מחדש גרמניה שתהיה בת ברית שלהם. אבל ב-1949 בעצם מתבצעת החלוקה הפורמלית לגרמניה המערבית וגרמניה המזרחית, כאשר אזורי כיבוש המערבים מתגבשים כמדינה אחת, ואזור הכיבוש הרוסי הופך בתגובה למדינה השנייה, מזרח גרמניה. עכשיו, חלק גדול מאוד מהאנשים שהיו, בוא נגיד, מועמדים פוטנציאליים להקמה מחדש של המפלגה הסוציאל-דמוקרטית הגרמנית, אותה המפלגה שהמפלגה היחידה, למעט המפלגה הקומוניסטית, שיכולה להגיד שיש לה עבר נקי, היא נאבקה בנאצים עד השנייה האחרונה של הרייך, עד השנייה האחרונה של רפובליקת ויימר, ופעלה נגדם במחתרת בתקופת הרייך השלישי. חלק גדול מהאנשים האלו היו בתקופת שלטון היטלר בגלות בשוודיה. בגלות בשוודיה בארצות סקנדינביה קיבלו שם מקלט פוליטי. הבן אדם הכי מפורסם ביניהם שאתם מכירים זה וילי ברנט, מי שמכיר? שהיה ראש ממשלת גרמניה, הקאנצלר מ-69 עד 74, והיה יושב ראש המפלגה הסוציאל-דמוקרטית פרק זמן ארוך יותר, כלומר גם לפני וגם אחרי. וילי ברנט למשל, הוא הגיע בהתחלה לנורווגיה, מנורווגיה הגיע לשוודיה, בתקופה שבין 40 ל-45, ואפשר להגיע אליו שהוא כמעט התחנך בארצות סקנדינביה, כי הוא הגיע בתור אדם מאוד מאוד צעיר, הוא עזב את גרמניה בגיל 20 בסך הכל. הוא היה לא יותר מראש קבוצה בתנועת נוער כשהוא עזב את גרמניה, ולמרות שאחר כך הוא סיפר על עצמו הרבה דברים שפיארו את עצמו מעל ומעבר למה שהוא היה באמת, הוא גם שימש כנראה כמרגל אמריקאי כנגד גורמים קומוניסטיים בשוודיה, כלומר פשוט לתת להם דיווח מי בסדר מי לא בסדר. מדבר על שנות ה-40. בכל אופן, הוא אחד מהאנשים המרכזיים שחוזרים משוודיה לגרמניה, והוא, למרות שהוא יודע מה זה המודל הסוציאליסטי הסקנדינבי, השוודי, כי הוא מדבר את השפות המקומיות, והוא למעשה הסוציאל-דמוקרטים המקומיים ממש מימנו אותו, החזיקו אותו, זה לא מה שהוא מביא לתוך ה-SPD כשהוא הופך שם לדמות דומיננטית. הוא מביא ורסיה אחרת, שהיא ורסיה שמזכירה את מה שהתגבש אצל הקבוצה של גולי ה-SPD שהיו בלונדון, שימצאו איזשהו סוג של סוציאל דמוקרטיה הרבה יותר רכה. לעומת זאת, אנשים אחרים, סוציאל דמוקרטים רציניים שהיו בשוודיה ורצו באמת לממש ולהביא לגרמניה איתם את המודל, לתוך ה-SPD לפחות, את המודל השוודי, השאירו אותם בחוץ מסורה ארוכה של סיבות שאני לא אכנס עליהן עכשיו. אחת מהן הייתה שהן לא תמיד נתפסו מספיק כפרו-אמריקאים, וסיבות שונות הם נשארו בחוץ. ה-SPD בכל אופן
אימץ אידיאולוגיה שהנקודת מפתח, כלומר התאריך הסימבולי לפחות, שבו הוא נחשב כמי שמאמץ רשמית אידיאולוגיה שכבר איננה אידיאולוגיה סוציאל דמוקרטית רדיקלית, זה תוכנית בת גולדסברג ב-1959. בת גולדסברג זה עיר פרוור של בון, מדרום לבון, ושם הם קיבלו תוכנית המפלגה שלהם שמוליכה אותה מפה ואילך כסוג של סוציאל דמוקרטיה רכה. היו לזה תהליכים מקדימים ב-54 והצהרת כוונות ב-42 בלונדון, אבל לא אכנס לזה עכשיו. הדבר המהותי הבולט הוא שאם למשל אצל הסוציאל דמוקרטים הסקנדינבים בכל התוכניות הפוליטיות שלהם תמיד מופיעים שלושת העקרונות שהם גלגול של העקרונות מהמהפכה הצרפתית: חירות, סולידריות ושוויון. אוקיי, זה שלוש הדרישות המרכזיות של כל המפלגות הסוציאל דמוקרטיות הסקנדינביות. אצל הגרמנים הם החליפו את המילה חירות, הם השאירו את המילה סולידריות, הם השאירו את המילה שוויון, הם החליפו במילה צדק. אוקיי? עכשיו צדק זה מילה יפה, רק שלהבדיל משוויון, את המילה שוויון החליפו במילה צדק. ברגע שאתה אומר צדק זה פתוח לפרשנות. מילה צדק היא מילה יפה, אבל מילה שאני אפרש אותה ככה, מישהו אחר יפרש את האחרת. המילה שוויון היא איכשהו מילה קצת יותר מחייבת. קצת הרבה יותר מחייבת. מעבר לזה, שכמו שאמרתי, בתוכניות הפוליטיות של הסוציאל דמוקרטים הסקנדינבים מופיעה הדרישה לביטול כל הבדלי המעמדות, שזו אמירה די מחייבת, די חד משמעית, אי אפשר יותר מדי לשחק איתה. וישנה המחויבות אפילו, כמו שאומרים במשפרים, בתוכנית הפוליטית שלהם המייסדת מ-1944, אני חוזר קצת על דברים שאמרתי לפני שלושה שיעורים, התביעה לכך שכל תושבי המדינה, כל מי שחי בעצם בתחומי שוודיה, יהיה ברמת חיים שאיננה רחוקה בצורה משמעותית מהממוצע. מוגדר ככה, באופן מפורש. בפרוגרמות הפוליטיות שלהם, אצל הגרמנים, בסוציאל דמוקרטיה הגרמנים, לא מוצאים שום אמירה מהסוג הזה, ובוודאי גם לא אמירה שמתייחסת לביטול הבדלי המעמדות. אמירה נוספת, שהיא נחשבת האמירה הכי מקוממת בתוכנית 1959, היא שהם אומרים, תחרות כמה שאפשר, מעורבות כמה שצריך, מעורבות מדינה כמה שצריך. כאילו הם בעצם מדברים על כלכלה מעורבת עם סוג של הגנה, וזה כמובן זה וילי ברנט. ואולי תלו את החוצפה לטעון שהוא למד את זה בשוודיה, מה שלא היה נכון בדיוק, אבל לשוודים לפחות הוא לא יעז להגיד את זה. הוא היה ביחסים יחסית טובים עם אולף פלמה וכדומה. העניין הוא שאחרי שכמו שאומרים לכלכתי על הסוציאל דמוקרטים הגרמנים, צריך להגיד גם כמה מילים בזכותם בכל זאת. הם כן בעלי מחויבות עמוקה מאוד, או לפחות היו בעלי מחויבות עמוקה מאוד למה שנקרא רשת ביטחון. כלומר, להבטיח מינימום גבוה לכלל התושבים. בעצם זה לא התפיסה של מדינת צעד אמריקאית שאומרת, אנחנו נעזור רק למקרים הקשים ביותר, וגם זה אחרי שנעביר אותך איזושהי שורה של מבחנים כדי לבדוק שאתה באמת מסכן. התפיסה הגרמנית, או כמו שזה מתחיל לעשות היום בישראל, נכון? התפיסה של הסוציאל דמוקרטיה הגרמנית היא באמת ליצור רשת ביטחון מוצקה שתוודא שאוקיי, עשירים יוכלו להתעשר כמה שהם רוצים, עד כמה שזה אפשרי כמובן במדינה שיש בה רשת ביטחון, ואנחנו לא נתערב יותר מדי בנושא הזה של שוויוניות חלוקת ההכנסות, אבל אנחנו ניצור רשת ביטחון מאוד מאוד מסיבית, שדרך אגב בהכרח יש לזה גם השפעה על רמת שוויון חלוקת ההכנסות ועל הרמה שבה עשירים יכולים להתעשר, כי אין מה לעשות, רשת ביטחון עולה כסף, והכסף באופן טבעי אמור לבוא מבעלי ההכנסות הגבוהות. כאשר, כיצד בנויה רשת הביטחון הגרמנית? בדומה לארצות סקנדינביה, שכר המינימום, גם בגרמניה נקבע על ידי הסכמים קיבוציים. הוא לא נקבע על ידי חוק, אלא על ידי הסכמים קיבוציים. כלומר, הוא יכול לכאורה להיות שונה, או לא לכאורה, הוא גם בפועל, הוא משתנה מענף לענף, כל ענף וההסכם הקיבוצי שלו. ההבדל מסקנדינביה, שכוחם של האיגודים המקצועיים הגרמניים קטן יותר. האיגודים המקצועיים הגרמניים הם אמנם גדולים מאוד מספרית, בערך
כיום כ-7 מיליון חברים, בסיאם הם התקרבו ל-10 מיליון חברים, אבל א', הם קצת יותר, בוא נגיד, ביוקרטיים מהארגונים הסקנדינביים ופחות דמוקרטיים. למשל, באיגודים המקצועיים הגרמנים ניתן להיבחר רק אחרי שנתיים או שלוש שנות חברות, להבדיל מהסקנדינבים שכולם הולכים לבחור ולהיבחר מהיום הראשון. צריך לזכור לנו שזה חברות ברצף, כי אתה לא מפסיק להיות חבר איגוד כשאתה נהיה מובטל. אתה מקסימום מפסיק להיות חבר במקום עבודה שלך, אבל באיגוד הענפי שלך אתה ממשיך להיות חבר, והמחוזות גם בגרמניה מוגדרים לפי המקום שבו אתה עובד, או לפי המקום שאתה גר. אין את כל הדברים המוזרים שיש בהסתדרות. אבל עדיין זה איגודים קצת פחות, עם דמוקרטיה פנימית יותר חלשה מזאת של הסקנדינבים, והם לכן גם אולי טיפה פחות אטרקטיביים מאשר האיגודים הסקנדינבים, שבאמת יוצרים איזושהי גם תחושה של בית כלפי החברים שלהם, ואחד הדברים שגורם להם להיות מאוד כך חזקים. היתרון מצד שני הוא שהחוק הגרמני מאפשר צווי הרחבה מאוד מאוד גורפים לענף ברגע שיש איזשהו איגוד מקצועי שהשיג הישג בענף. ניתן להרחיב את זה על ידי שרי התעשייה והמסחר, הם בדרך כלל עושים את זה, גם אם הם באים מהימין הגרמני, שהוא ימין עם מסורת של, זה הנוצרים דמוקרטיים, עם מסורת שלא למתוח את החבל, של כן לקפיטליזם, אבל לא לקפיטליזם ברוטלי, לצורך העניין. זה הגישה של הימין הגרמני, להבדיל למשל מהימין של תאצ'ר או מהימין האמריקאי. וצווי הרחבה האלו מכילים בדרך כלל את ההישגים של האיגוד המקצועי על כלל הענף. חוקי השביתה בגרמניה לא קלים כמו בארצות סקנדינביה. ניתן בעצם לשבות רק במטרה להגיע להסכם קיבוצי, זו העילה היחידה לשביתה. והמועד שבו מונתן לשבות הוא כמובן רק הרגע שבו ההסכם הקיבוצי פג תוקפו. מה שכן, יש בגרמניה עוד זכות שהיא זכות היסטורית, הסיבה לה היא סיבה היסטורית, עוד מתקופת רפובליקת ויימאר, אבל זה משהו יפה, זה משהו שבארץ אין. יש עוד עילה אחת שבגינה מותר לשבות, וזה כדי להגן על הרפובליקה. מותר לקיים שביתה כדי להגן על הדמוקרטיה. הסיבה לזה, למי שאני לא זוכר אם הזכרתי את זה, שב-1920 באמצעות שביתה כללית מנעו את הפוטש, נישיון פוטש, של קאפ שניסה להשתלט על רפובליקת ויימאר. פשוט העובדים שבתו, אז החיילים לא יכלו להגיע כי הרכבות היו תקועות. זאת אומרת, שביתה כללית מוחלטת. השכר המינימלי בגרמניה השונות, היום יש הכלים צרפת זה למשל אחיד, ולשם השוואה, נגיד בשוודיה, אם אני אתרגם את זה לאירו, כמו שאמרתי, השכר מינימום בפועל עומד על לפחות 10 אירו פלוס לשעה, פלוס יותר תשלומי מעסיק, יותר תוספות של תשלומי מעסיק. כלומר, אנחנו מדברים על שיעורים שהם נמוכים בממוצע בערך ב-20% ממה שיש בארצות סקנדינביה, בגרמניה. ביטוח הבריאות הגרמני, שהוא אלמנט נוסף של מדינת הרווחה הגרמנית, כל מעסיק חייב
לבטח את עובדיו בביטוח בריאות, הוא משלם את חלקו, העובד משלם את חלקו, כאשר הביטוח הולך לקופות חולים. אם ההכנסה שלך היא עד 50 אלף אירו לשנה, כלומר אתה מה שנקרא הכנסה עד ממוצע פלוס, אז אתה חייב להיות מבוטח, כמו שאמרתי, על ידי מעסיקך, או במידה ואתה מקבל קצבה על ידי המדינה הגרמנית, בביטוח באחת הקופות החולים הממלכתיות, כלומר קופות חולים שעובדות שלא למטרות רווח. אם אתה בעל הכנסה גבוהה יותר, אז אתה צריך לבטח את עצמך בביטוח פרטי, אבל גם לחברות הביטוח הפרטי האלו אסור לסרב לקבל מבוטחים. הן לא יכולות לשקול שיקולים כמו אני לא אבטח את X כי הוא בן 50, או אני לא אבטח את Y כי יש לו מחלה כרונית. הן חייבות לקבל כל מבוטח. יש להם רק את האפשרות להתנהל בצורה פחות מפוקחת לגבי זה שהם יכולים להציע יותר או להציע פחות, בהתאם למה שאתה משלם להם, ברמת הביטוח. לא, בארצות סקנדינביה, בכל ארצות סקנדינביה, הביטוח הוא ביטוח בריאות ממלכתי על ידי המדינה. המדינה היא ספק הבריאות. כן, קופה אחת כאילו, המדינה היא... שיטות קופת החולים איננה בהכרח רעה. השיטה הגרמנית, 90% מהגרמנים מבוטחים דרך קופות החולים. כלומר, למעשה כל השכירים, מתוקף חובה חוקית של המעסיק, כל מי שמקבל קצבה, כמובן כל מי שהוא מוגדר כמקבל השלמת הכנסה, וגם עצמאים קטנים, כלומר כאלו שאינם עוברים את ה-50,000 אירו הכנסה לשנה, הם כולם מבוטחים דרך קופות החולים. היחידים שמבוטחים בביטוח פרטי זה מי שהכנסתו מעל 50,000. המטרה, הדבר הזה של הזה הוא שינויים אחרונים שקשורים לשרדר וניסיונות להוריד עלויות. טענה הייתה, כביכול טענה סוציאליסטית, העשירים שיממנו את עצמם. כן? מה, קופות החולים הממלכתיות? כן ולא, כי קופות חולים הממלכתיות מקבלות גם כספי מיסים, מה שנקרא תשלומי מעסיק, והקופות חולים הפרטיות מקבלות יותר בפרמיה מהמבוטחים שלהם, אבל פחות מקבלות מהמדינה. באופן כללי, עובדתית, קופות החולים הממלכתיות הגרמניות מספקות היום סל בריאות מאוד מאוד נדיב, שכולל גם טיפולי שיניים ברוב המקרים, שכולל איזשהו סוג של טיפול סעודי, אם צריך הם שולחים אותך לנופש בים המלח כדי לטפל, לא יודע, בפסוריאזיס וכל מיני דברים כאלו. הם די נדיבות, קופות החולים הגרמניות. יש פה ושם תלונות, אבל אני חושב שהמבוטח הישראלי הממוצע היה שמח לקבל את מה שנותנת קופת חולים גרמנית. הם בדרך כלל לא נזקקים לביטוחים משלימים, האנשים שמבוטחים בקופות חולים, מה שנקרא, שלא למטרות רווח. האלמנט השני של מדינת הרווחה הגרמנית, אלמנט חשוב, זה החינוך. בגרמניה לימודים אוניברסיטאיים הם חינם, למעט דמי הרשמה. תיכון, חטיבת ביניים, יסודי, גם הם חינם. אם כי מערכת החינוך הגרמנית איננה זוכה לאותם הישגים של מערכות החינוך הסקנדינביות, והיא מחזיקה כיתות קצת יותר גדולות, ואולי גם מתקנים קצת פחות איכותיים. עדיין, למיטב ידיעתי, לא מקובל בגרמניה שחינוך חינם עולה בערך 3,000-4,000 שקל לשנה תוספות, כן? כן, הם... כן. כן, כן, זה עוד דווקא חינם, דמי הרשמה הם... לגבי גני ילדים ומעונות, קיים איזשהו מבנה של תשלום מדורג, שאומר שבעלי הכנסות נמוכות לא משלמים כלום, בעלי הכנסות בינוניות נמוכות משלמים יחסית מעט, כלומר יותר מבסקנדינביה, אבל פחות באופן יחסי מאשר בארץ, אולי אפילו פחות באופן אבסולוטי מאשר בארץ. בעלי הכנסות בינוניות גבוהות וגבוהות משלמים יחסית יותר. סוג של תשלום מדורג
גני ילדים ומעונות יום. כיום מסתובבת הצעה, הסוציאל דמוקרטים הגרמנים מנסים לפזול שמאלה והם לוחצים לכיוון של חינוך חינם בלי השתתפות עצמית מגיל שנתיים ועד סוף אוניברסיטה. תשלומי העברה בגרמניה אפשר להגיד שזה החלק הכאוב, כלומר שהם יחסית, במיוחד לאחר הרפורמות האחרונות, הם יחסית לא נדיבים. הפנסיה הגרמנית, יש פנסיית חובה בגרמניה, שמפרישים אליה יחסית הרבה כסף. העובד והמעסיק ביחד מפרישים קרוב ל-20% מהשכר, ליתר דיוק 18.5%, שמתחלקים 9.25 על העובד ו-9.25 על המעסיק. כלומר, נטל לא מבוטל, סליחה, טעות שלי, 19.5%. ובתמורה, הפנסיה שמקבלים היא, לא הייתי אומר, הכי גבוהה שאני יכול לחשוב עליה. זה הולך לפי חישוב שאתה, כל שנה ששילמת, אתה צובר נקודה, כאשר ערך הנקודה הוא 22 אירו נגיד במזרח או 27 אירו במערב, והנקודה היא גם נקודה שמוכפלת בעד כמה ההכנסה שלך הייתה מעל, מתחת או שווה להכנסה הממוצעת. כלומר, מישהו שהייתה לו הכנסה ממוצעת צפוי לקבל, מה שכן אפשר לצבור גם 50 נקודות, כלומר גם בשנים שאתה, מגיל 18 עד גיל 65 כל שנה אתה צובר נקודה. מי שנגיד מגיל 18 עד גיל 65 הכנסתו הייתה הכנסה ממוצעת, צפוי לקבל פנסיה של בערך 1,300 אירו ברוטו בחודש. שזה לא הרבה כל כך, כי זה מי שהכנסתו ממוצעת. מי שהכנסתו הייתה נגיד הכנסת שכר מינימום, יכול למצוא את עצמו גם עם 600-700 אירו בחודש, שזה נמוך כמעט ב-30-40% ממה שמקבלים בשוודיה. או בכל ארץ סקנדינבית אחרת, ובמונחים יחסיים זה בערך כמו קצבת הזקנה שלנו, לא יותר טוב. זה המשמעות של ה... כן, אני מדבר אבל נגיד במערב. אפשר להתקיים, רמת החיים הממוצעת בגרמניה קצת יותר גבוהה מאשר אצלנו, אבל כמו שאמרתי, במונחים יחסיים זה אותו דבר כמו הקצבת ביטוח לאומי שלנו פלוס התוספת השלמת הכנסה או כל מה שנותנים. כלומר, לא מדובר במציאה גדולה. זה לגבי הפנסיה הגרמנית. נכון שיש מערכת הרבה יותר מסודרת של סיוע בשכר דירה. כלומר, אבל זה נכנס יותר תחת הקטגוריה של השלמת הכנסה. כלומר, אותו פנסיונר שיקבל סיוע בשכר דירה, זאת אומרת, בגלל שהפנסיה שלו היא נמוכה יחסית, אז הוא יימצא בסיטואציה שבה הוא אמור לקבל השלמת הכנסה. השלמת הכנסה בגרמניה היא הולכת על בסיס של תשלום פר חבר במשק בית, שזה יחסית סכומים שהם מצטברים ביחד עם הסיוע בדירה. אתה מקבל כיסוי מלא של שכר דירה, זה דבר חשוב, אבל התשלומים עבור יתר הצרכים שלך הם יחסית נמוכים, והם מגיעים נגיד ל-1,500 אירו למשפחה בת 4 נפשות. תזכרו שאמרנו שבארצות סקנדינביה זה יהיה לפחות 2,000 אירו נטו בחודש למשפחה בת 4 נפשות, והתוצר לנפש בגרמניה ובארצות סקנדינביה הוא דומה. אז בערך 25% פחות, זה בערך גם פחות מאשר, זה קצת יותר במונחים יחסיים מה שנותנים בארץ. עכשיו, התוצר של הדבר הזה הוא שבגרמניה כן קיים עוני. עוני שאומנם איננו עוני מרוד מהסוג שאנחנו אולי מכירים בארצות הברית או בהחלט לומדים להכיר בארץ, אבל בערך קרוב ל-20% מהילדים הגרמנים נמצאים מתחת לקו העוני הסטטיסטי בגרמניה. והאחוזים הם כמובן גבוהים הרבה יותר בקרב מהגרים ובמדינות המזרח. כאשר מהגרים בגרמניה, וזה חשוב לציין,
חוקי האזרחות הגרמנית נוקשים יותר, למרות שהממשלה של הסוציאל דמוקרטים והירוקים, הממשלה האחרונה עשתה בהם הקלות, נוקשים יותר מאלו של ארצות סקנדינביה. לפחות היו גם נוקשים יותר מאלו של דנמרק, שהיום מנסה לשבור שיאים חדשים בתחום הזה. אבל התוצאה היא שבעיקר בגלל איסור על החזקת אזרחות כפולה, שהוא לא קיים כל כך בארצות סקנדינביה, אבל הוא קיים בגרמניה, רוב הטורקים, המאגרים שלהם, הם תושבי גרמניה, תושבי קבע, אבל הם לא אזרחים גרמנים, אפילו הם נולדו בגרמניה. אין את מה שיש בצרפת, שנולדת אתה אזרח, או את מה שיש בארצות סקנדינביה, שנולדת אתה תהפוך באופן כמעט אוטומטי לאזרח, תוך פרק זמן מאוד מאוד קצר. בדיוק. והמשמעות הפוליטית של זה היא שהשמאל, אפשר להגיד, מפסיד כל שנה כמה מיליוני קולות של אנשים שהנטייה הטבעית שלהם היא להצביע עבורו, אבל הם מנועים מלהצביע עבורו לפחות ברמה של הבחירות לפרלמנט. הם כן יכולים להצביע בבחירות לרשויות המקומיות. ולכן היה באמת ויכוח מאוד מאוד קשה, וזו הייתה פעולה אפילו שנבע מתוך שיקולים פוליטיים של מה שנקרא של הצבעה בקלפי, שבאמת הממשלה הסוציאל דמוקרטית ירוקה ביצעה הקלות בחוקי האזרחות הגרמנית, וכיום מי שנולד בגרמניה אז בגיל 18 נותנים לו את האופציה לבחור אם הוא רוצה אזרחות גרמנית או אזרחות טורקית, והוא יכול במשך 3 או 4 שנים להחזיק באזרחות כפולה עד שהוא יחליט. כי הטורקים, סביר להניח שהם הייתה להם זכות הצבעה, הם היו מצביעים מן הסתם לשמאל בגלל האינטרסים הכלכליים שלהם. הם יותר נזקקים למדינת הרווחה, יותר שייכים לבעלי השכר הנמוך. בארצות סקנדינביה למשל, המהגרים כמעט כולם מצביעים לשמאל באופן גורף. סביר להניח שזה לא היה שונה בגרמניה. כן, יש להם הרבה מאוד סיבות להצביע לשמאל. אבל זה להניח שלשם הם היו מצביעים, ולשם הם בדרך כלל מצביעים. מה שכן, השמאל הגרמני שהוא שמאל, כשאני מדבר על הסוציאל דמוקרטים והירוקים, זה לא מרץ שלנו חס וחלילה, אבל זה עדיין מפלגות מאוד ככה, כמו שתיארתי לכם, שמאל של מידת הליברליזם שלו מאוד מאוד גבוהה, וזה יצר הצלחה גדולה מאוד למפלגה חדשה ודי מעניינת, שהיא מפלגת הלינקס פרטי, מפלגת השמאל, לינקס זה שמאל בגרמנית. היא יותר מקבילה לסוציאל דמוקרטים השוודים מבחינת תוכנית. הגרעין שבמקור יסד את המפלגה הזאת, היא הייתה אמורה להיות באמת לאחר איחוד גרמניה, קמה המפלגה הקומוניסטית הגרמנית תחת שם חדש, נקרא PDS, וזו בעצם הייתה המפלגה שהוקמה מחדש על ידי אלו מבין הקומוניסטים הגרמנים, מבין חברי המפלגה הקומוניסטית הגרמנית, שבוא נגיד שלא נאשמו סוכנים יותר מדי מובהקים של המשטר, או כמי שהיו מעורבים בפעילות שכללה פגיעה חמורה בזכויות אדם. ה-PDS הוא קם ממש ישר אחרי. הלינקס פרטי הוא קם למעשה ב-2003, הוא מפלגה חדשה. אני רק מתחיל אבל עם הגרעין, עם ה-PDS, שהיא מפלגה קומוניסטית הגרמנית, שכמובן עשו שינויים ב... מצע שלהם, אבל בוא נגיד שבמערב לא קנו את זה, במדינות של המערב. במזרח הם קיבלו את הקולות, אבל אלו קולות של אנשים שהצביעו עבורם בעיקר דווקא בגלל איזשהו סוג של געגוע או נוסטלגיה אל הסדר הישן. כן, אני זה, אבל ברח לי, יש איזשהו שם, באמת לאותה נוסטלגיה למזרח, אבל... היו דברים מסוימים דרך אגב להתגעגע אליהם במזרח, הייתה שם באמת מדינת רווחה. צריך להגיד שבמזרח גרמניה וצ'כוסלובקיה, להבדיל מבברית המועצות, לקחו את העניין של הסוציאליזם קצת יותר ברצינות. ו...
אנשים במזרח גרמניה או בצ'כוסלובקיה, על הבעת דעה דיסידנטית, דעה מתנגדת, לא היית מסיים בגולג. כן. יכול להיות שהיו מפטרים אותך מהעבודה, שלא היו מאפשרים לך להתקדם. אולי אם היית באמת פעיל בצורה מאוד מאוד אקטיבית, היית מוצא את עצמך מבלה פה ושם תקופות של מעצר וכדומה, אבל אנחנו לא מדברים על, באמת על זוועות מהסוג שקרו בברית המועצות או שקרו בסין. זה דבר שחשוב להגיד לגבי מזרח גרמניה וצ'כוסלובקיה. המצב הכלכלי היה יותר טוב מאשר בברית המועצות, והשוויון, יש לנו היום סטטיסטיקות, ובאמת שתי המדינות היחידות מבין מדינות מזרח אירופה שהגיעו לרמות שוויון סקנדינביות, זה מזרח גרמניה וצ'כוסלובקיה. יתר המדינות הקומוניסטיות לא הגיעו לרמת השוויון הכלכלי של ארצות סקנדינביה. אבל הסרט הזה, החיים אחרים, ושם הטרור פנימי... אבל שים לב, אם ראית את הסרט הזה... יש פגיעה בזכויות אדם, אבל שים לב, בסרט הזה למצב זיכרוני לא הורגים אף אחד. לא, אבל תשמע, בן אדם שפוגעים בו... הוא לא נעשה את זה. אני אגיד את זה... הרבה אחוז ההתאבדויות שם, שמת לב, הם מדברים על זה. זה היה כאילו סוד של המדינה, אתה זוכר את זה? הפרסום הזה בשפיגל, שמה... בוא אני אגיד לך ככה, מה יקרה לפעיל שמאל רדיקלי יותר מדי ישראלי, ואיך בדיוק יציקו לו בארץ? איך יציקו לו בארץ? כן. יציקו לו מן הסתם באמצעים די דומים, על מידת, בוא נגיד, על מידת העצימות של ההצקה, יכול להיות שבמזרח גרמניה יציקו יותר, אני לא יודע, אבל זה כבר עניין שאתה מודד על סרגל. רגע, כאן אתה תפרסם מחזה וזה, לא יתנו לך לעלות? בוא נגיד שבמחזה יאפשרו לך. אם תעשה משהו אבל שהוא קצת יותר מהותי, אז ידעו להציק לך. אתה שירים שמאלני, הבן אדם, קראת את זה כבר? לא. עוד פעם, לא שאני אומר שמה שקורה במזרח גרמניה יש לו... שמעלה שירים לאינטרנט? אני אומר שמזרח גרמניה וצ'כוסלובקיה, סביר להניח שלא היה כל כך נעים לחיות בהם אם היית בעל דעות, בוא נגיד שאינם מה ש... יש שם הבמאים, חלק מהבמאים האלו מטיילים בעולם עם הסרטים כן. לא שווים הרבה לדעתי, אבל הוא אומר הגעגועים האלו למזרח זה יצור של המדיה המערבית, אין שם הגעגועים, זה סתם עם בלוק כזה. כן, אבל העובדות הן שהמת המפלגה הקומוניסטית הגרמנית, געגוע לא געגוע, היא קיבלה שם בתקופות של שנות ה-90, 20-30 אחוז, במקומות מסוימים אפילו 40 אחוז מקולות הבוחרים. כלומר, יש קבוצה משמעותית שהצביעה למפלגה הזאת כסוג של, אם תרצו, הזדהות עם העבר, כי הם ידעו שזה לא מפלגה שיש לה יכולת להשפיע ברמה הפוליטית היומיומית, כאשר השלטון הוא נוצרי דמוקרטי או סוציאל דמוקרטי, כן? זה בעניין שאתה מדבר כל פעם על הצבעה, אז מעלה לי שאלה כן. שהיא רלוונטית לכל אורך, גם הארצות הקודמות. בישראל הרבה פעמים אנחנו יודעים שאנשים מצביעים לא עבור המפלגות, הם משקפות את האינטרסים שלהם. נכון. קוראים לתודעה או כל מיני דברים. איך זה באמת שם? האם שם, כשדיברת על דוגמה שהמהגרים, סביר להניח, או לא מהגרים, או אלה בעלי המעמד הנמוך, סביר להניח שלא מצביעים לשמאל. כן. אז אני אתייחס לזה באמת. גם בארצות הברית יש הרבה מוכלם סביב לשמור. זה נכון, אבל בארצות סקנדינביה למשל הצבעת האינטרסים היא ברורה. מי שתומך, אין בעלי הון כקבוצה בארצות סקנדינביה, יש פה ושם איזה בן אדם עשיר, אבל אין, מי שמצביע לשמרנים זה בעיקר החברים בפדרציה של האיגודים האקדמיים.
ואלו ששייכים לדרג המנהלי הבכיר, הם אלו שמצביעים לשמרנים. למפלגות המרכז מצביעים בעיקר חברים של הפדרציה של האיגודי הצווארון הלבן, ולסוציאל דמוקרטים מצביעים בעיקר החברים של הפדרציה של איגודי הצווארון הכחול והמהגרים, שהם בדרך כלל גם כן חברים בפדרציה של איגודי הצווארון הכחול. מהגרים גם הרבה מצביעים למפלגה הליברלית השוודית. זה פחות או יותר התמונה בכל ארצות סקנדינביה, די ברורה. אם כי באמת צריך לציין שמפלגות הימין הקיצוני בנורווגיה ודנמרק מקבלות פה ושם גם פה קולות של מה שהיית מגדיר כצווארון כחול ממורמר. יש גם את התופעה הזאת, אבל לא בשיעורים יותר מדי גדולים. בגרמניה גם כן ההצבעה היא די תואמת את ההיגיון הכלכלי של המצביע, אם נגדיר את זה ככה. בכל זאת צריך להגיד לגבי הלינקס פרטי שאני עכשיו מדבר עליה, אלו שמצביעים ללינקס פרטי במזרח, באמת קשה להצביע על איזשהו מאפיין מסוים שלהם, למעט העובדה שיש בהם איזשהו סוג של געגוע, נוסטלגיה או מחאה על מה שקרה למזרח גרמניה. כי הם לא בהכרח, חלקם פנסיונרים לא מרצון, כאלו שהוציאו אותם לפנסיה כבר בגיל 50 בגלל שמקום העבודה שלהם נסגר, חלקם מובטלים, אבל חלקם גם אנשים שהם מצליחים למדי מבחינה כלכלית, אבל זה סוג של איזשהו אקט מחאה. הרבה פעמים אתה מצביע למפלגה לא כי אתה תומך בה, אלא כי אתה רוצה להראות כמה אתה לא תומך במפלגות האחרות, כן? אז מה? זה רק העברה למי שאינו בקיבת שפה גרמנית, כן, כן, אני אמרתי את זה. אבל כל מה שאני אמרתי עד עכשיו הוא נכון לגבי ה-PDF. הלינקס פרטי יצור חדש ויצור מעניין. מה שקרה שהסוציאל דמוקרטיה הגרמנית, מפלגה הסוציאל דמוקרטיה הגרמנית, ה-SPD, תחת שרדר הפכה להיות מפלגה שנעה יותר ויותר ימינה. סיסמת הבחירות של שרדר הייתה, לא בבחירות האחרונות, אבל בבחירות הלפני האחרונות, הייתה דנויה מיטה, כלומר בתרגום לעברית, המרכז החדש. ככה זה הייתה סיסמת הבחירות. זה אמנם לא הדרך השלישית של טוני בלר, אבל זה נשמע לא טוב. וכאשר שרדר נבחר בפעם הראשונה ב-1998, אם אני לא מתבלבל, הוא מינה כשר האוצר את האדם השני בבחירותו במפלגה, את אוסקר לפונטן. אוסקר לפונטן מונה לשר האוצר. ואוסקר לפונטן, דרך אגב, השם הזה שהוא צרפתי, זה בגלל שהבן אדם מחבל השר, שזה אזור שהוא על גבול צרפת גרמניה. כן. ואוסקר לפונטן מלכתחילה נקט במדיניות כלכלית, כלומר הוא הצהיר על עצמו שהוא רוצה לנהוג במדיניות סוציאל דמוקרטית מובהקת, וצריך לזכור, מדובר בשר האוצר של המדינה העשירה והגדולה ביותר בגרמניה, ויש לזה משמעות לכיוון שבו הוא רצה לנהוג, כיוון של העלאת נטל המס, של זה בגרמניה, ב-1998. המדינה העשירה בגרמניה. זה כוונתי באירופה, העשירה והגדולה באירופה. טעות, קורה. כן. עכשיו, שרדר הצר בצורה מסיבית את צעדיו של לפונטן, בעצם היה ביניהם עימות מוחלט, לפונטן הפסיד, פרש, בעצם הלך לגלות הפוליטית, ואפשר להגיד שהוא התחיל לתכנן את הנקמה שלו, אבל היה פה גם ויכוח אידיאולוגי מובהק, ולפונטן הודח למעשה. כאשר הקו של שרדר הפך להיות הקו השליט במפלגה, אפילו מי שהיה נחשב שמאלה לשרדר, זה היה שמאל בניואנסים, לא בצורה מהותית. כאשר ב-2003 לפונטן עם קבוצה גדולה של אקס סוציאל דמוקרטים וגם פעילי איגוד מקצועי מהאגף השמאלי יותר של האיגוד המקצועי, בעצם יצרו את השידוך הזה יחד עם המפלגה הקומוניסטית לשעבר הגרמנית, ה-PDS, אימצו מצע חדש ושם חדש,
במקור זה היה נקרא ול אלטרנטיב, כלומר אלטרנטיבה לבחירה או משהו כזה. בכל אופן, השם הרשמי או לא רשמי של המפלגה הזאת נהיה מפלגת השמאל, הלינקס פרטי, כשבעצם המצע של המפלגה הזאת, התוכנית הפוליטית שלה, היא סוציאל דמוקרטית, כלומר היא מאוד מאוד דומה לזאת של המפלגה הסוציאל דמוקרטית השוודית, או של נגיד המפלגות הסוציאל דמוקרטיות בפינלנד ובנורווגיה ודנמרק. אם הייתי שם אותה על הסקאלה, הייתי אומר שהיא שמאלית בערך כמו הסוציאל דמוקרטים השוודים, וטיפה יותר שמאלה מזאת של הדנים, הנורווגים והפינים, אבל במשפחה הזאת. עדיין יש לה גם מובן את העבר, את העבר שחלק גדול מאוד מהפעילים וחברי המפלגה הם מהמפלגה הקומוניסטית לשעבר של מזרח גרמניה, וגם לא מעט מפלגות שמאל נוספות או קבוצות שמאל נוספות שנמצאות איפשהו על הרווח הזה שבין סוציאל דמוקרטיה רדיקלית לבין מפלגה קומוניסטית מסורתית, מצאו מקום בתוך הגוף הזה. למשל המפלגה הטרוצקיסטית הגרמנית, שהיא רשימת אחות של מאבק סוציאליסטי בארץ, או זה למשל בשביל לתת לכם את לסבר לכם את האוזן. כל הקבוצות האלו הם, מה שנקרא, כולם מצאו מחסה תחת תגג הזה שנקרא לינקס פרטי, והמפלגה הזאת זכתה בבחירות האחרונות להצלחה מאוד מרשימה. הם קיבלו כמעט 9% מקולות הבוחרים, שזה אומר במספרים, באנשים, שלמעלה משלושה מיליון בני אדם הצביעו עבורם. בגרמניה יש 80 מיליון בני אדם, וציבור הבוחרים מונה, כאילו הפוטנציאלי זה קצת פחות מ-60 מיליון, אבל הצביעו בבחירות קרוב ל-40 מיליון. הלינקס פרטי קיבל למעלה מ-3 מיליון קולות. כאשר מה שחשוב לגבי הלינקס פרטי, שלהבדיל מה-PDF שלא היה מקבל כלום במזרח, הלינקס פרטי בהחלט הייתה לו הצלחה יפה במדינות גרמניה הוותיקות, בעיקר באזורים התעשייתיים, למשל של חבל ארור, בברמן, כמובן בסארלט, בכל זאת לפונטיין בא משם, אבל הייתה לו הצלחה יפה גם במערב. כאשר דווקא, אם נרצו, המחנה הזה שהביא אותו לפונטיין, הוא נחשב לאקטיבי יותר, כי הוא יותר בעד שביתות, יותר בעד מאבקים, כי הוא חושב על גישור מימוש, שלפונטיין מדבר בכל הזדמנות על זה שהוא רוצה להביא את המודל השוודי לגרמניה. לא, לא, הם אופוזיציה רצת. בגרמניה, הסוציאל דמוקרטי, רק שתבינו, הם העדיפו לעשות, למרות שהיה בבחירות האחרונות בגרמניה רוב לשמאל, כלומר, סוציאל דמוקרטים הירוקים והמפלגת הלינקס פרטי יכלו להקים ביחד קואליציה שיהיה לרוב, הסוציאל דמוקרטים בחרו במקום זה לעשות ממשלת אחדות לאומית עם הנוצרים דמוקרטיים. זו הייתה הבחירה שלהם. הם כיום משלמים על זה אלקטורלית, ובגלל זה הם מנסים טיפה לזוב שמאלה, אבל מרקל לא הייתה נהיית ראש ממשלה אם מה שנקרא שלושת מפלגות השמאל היו מתאחדות לקואליציה אחת, שזו בדרך כלל הקואליציה השולטת בארצות סקנדינביה, כלומר סוציאל דמוקרטים, שהם כמובן הרבה יותר שמאליים ממקביליהם בגרמניה, יחד עם מפלגת השמאל ויחד עם הירוקים, זה בדרך כלל הקואליציה השמאלית. אז זה הלינקס פרטי, שהיא היום, למי שמתעניין רוצה זה, זה המפלגה שאלה שייכת קרן רוזה לוקסמבורג. בגרמניה לכל מפלגה זכאית להחזיק קרן לקידום הערכים שלה, כאשר הקרן ממומנת מתקציב שניתן על ידי הפרלמנט הגרמני, והתקציב הזה הוא פרופורציוני לגודל המפלגה בפרלמנט. למשל קרן לוקסמבורג היא היום קרן שדי התעשרה כתוצאה מהגידול בלינקס פרטי. קרן אברט זה של הסוציאל דמוקרטים, הנריך בל של הירוקים, ואדנאואר זה של הנוצרים דמוקרטים. וקרן הזאת התחה משרד עכשיו? לוקסמבורג, כן. כן, יש לה משרד. כמה הירוקים זכו? הירוקים גם כן קיבלו קצת פחות מ-10%. הם די נחלשים. לא, הם ירדו בבחירות האלו. הם ירדו כמעט ל-7%. בגרמניה אחוז, דרך אגב, אחוז החסימה הוא 5%. מי שאיננו עובר 5%, איננו נכנס לפרלמנט. מי? הירוקים? אין רכבלת של הירוקים. אין רכבלת של הירוקים.
אברט זה של הסוציאל דמוקרטים, אברט, על שם פרידריך אברט, שהיה הנשיא הראשון של רפובליקת ויימר, ושהקומוניסטים עד היום זוכרים לו את... כן, אבל זה נכון, אז חשוב לדעת, כן, זה לא... הימין הקיצוני בגרמניה הרבה יותר חלש מכפי שמתארים אותו. כלומר, בגרמניה מפלגות קסנופוביות ככאלו עד היום לא הצליחו לעבור את אחוז החסימה ברמה הארצית. הן כן זוכות לפעמים להצלחה בבחירות מקומיות, כלומר של מדינות, בעיקר של המדינות הקטנות יותר או של מדינות במזרח, לא במדינות המשמעותיות הגדולות כמו נורדווסטפליה או בוואריה, ששם זה המסות הגדולות של האוכלוסייה הגרמנית. ו... נכון שהן לא סימפטיות המפלגות האלו, אבל גרמניה היא, בוא נגיד, היא חברה הרבה פחות קסינופובית מישראל למשל, כן? למרות שיש הרבה מאוד מה שנקרא אלימות, או מה שאנחנו מגדירים כפשעי שנאה, בעיקר במזרח. כלומר, אדם בעל חזות כהה יכול למצוא את עצמו במצבים מאוד מאוד לא נעימים במקומות מסוימים, בעיקר במזרח גרמניה. הצקות, הטרדות, פקות, אלימות, אפילו רצח, מקרים כאלו קורים. אבל ככוח פוליטי, הם לא כוח פוליטי מהותי. בגרמניה זה אסור. כן, גם הם צריכים איזשהו משווה. דווקא בדנמרק למשל, שיש בגלל חופש הביטוי, או בארצות הברית, מאותה סיבה, אז אנשים יכולים הרבה יותר באופן גלוי להשתמש בסמלים נאצים. בגרמניה זה אסור, זה עבירה פלילית מאוד חמורה. בגרמניה, אבל יש מי שכתב בתקופה שלי, זה עשה עבודת מחקר על בחירות בגרמניה, וההבדל כאילו בחינוך בין מזרח גרמניה למערב גרמניה, ויש שבע מחוזות, נכון, בגרמניה? במזרח גרמניה? כן. יש נדמה לי שבע מדינות. בערך, תכף אני אעשה את הספירה. כל גרמניה עצמה יש 16 מדינות. זה אמרה שבאחד מהם נבחרה כאילו המפלגה הנאצית לשלוט באחד... לא, באף מדינה. באף מדינה? באף מדינה, אין שום מקום של מדינה, המפלגה הנאצית. יש מקומות שהיא זכתה, הצליחה לעבור את אחוז החסימה, אבל בשום מקום היא לא הגיעה למצב של שליטה. אין אף קואליציה עם מפלגת ימין קיצוני בגרמניה. יש דווקא במדינה שאנחנו לא נוהגים זה, ששם בשוויץ, שם מפלגת ימין קיצוני שולטת במדינה כרגע. יושבת זה... בקואליציה. היא בקואליציה, עם ארבע מפלגות, היא המפלגה הגדולה ביותר. כן. בשוויץ בעיקרון יש באופן מסורתי קואליציה של ארבע מפלגות, שזה המפלגה השמרנית לשעבר, היום כבר לא שמרנית, היום מפלגה אקסנופובית, המפלגה הנוצרית דמוקרטית, מפלגה ליברלית והסוציאל דמוקרטית, הם בדרך כלל באופן מסורתי, מקיימים קואליציה של ארבע המפלגות האלו, והמפלגה השמרנית עברה גלגול לפני בערך 10 שנים למפלגה אקסנופובית, מפלגת ימין מובהקת שיוצאת כנגד זרים בצורה הכי בוטה שאפשר להעלות על הדעת, והמפלגה הזאת היא כיום המפלגה הגדולה ביותר בשוויץ. לא, אבל עדיין שוויץ, אני חושב, אחוז המאגרים, העובדים הזרים הוא הכי גבוה. ופה בדיוק הנקודה. המאגרים בגרמניה הם תושבים, חלק מהם אזרחים. בפרלמנט הגרמני יש חברי פרלמנט ממוצא טורקי וכדומה, הם באים בעיקר מתוך המפלגה שמהלינקס פרטי, מהסוציאל דמוקרטים ומהירוקים. נכון, זה לא אותה רמת ייצוגיות כמו שיש בסקנדינביה, ששם כל המאגרים כמעט הם אזרחים. ושכמו שאמרת לכם, בדנמרק המאגרים הם בערך 4%, כאילו מאגרים מוצא לא אירופאים 4% מהפרלמנט, בשוודיה כ-7% מהפרלמנט, בנורווגיה ופינלנד פשוט יש פחות, מעט מספר קטן, אז הם לא כמעט מתלגים בפרלמנט. בגרמניה יש ייצוג בפרלמנט, לא פרופורציונים, אולי אחוז מחברי הבונדסטאג, אבל יש. בשוויץ א' אין דבר כזה, לא בשוויץ ולא באוסטריה. בשוויץ אין. בשוויץ, אני חושב, זה היה, לא? דיברו עליו הרבה בתקשורת. לא, בדנמרק עמד בראש מפלגה בחור ממוצא פלסטיני.
הוא עמד אפילו בראש מפלגה, וכן, מספר חברי הפרלמנט ממוצא לא אירופאי בפרלמנט הדני הנוכחי גדל. אבל גם קודם הוא היה יחסית סביר, היו 4 מתוך 179, שזה לא רע כל כך. בפרלמנט השוויצרי ובפרלמנט האוסטרי אין. אין באופן קטגורי, אין חברי פרלמנט ממוצא לא אירופאי. חוץ מזה, בשוויץ חוקי האזרחות הופכים את זה לבלתי אפשרי כמעט למאגרים להפוך לאזרחים. יש מצב שאתה צריך שיצביעו עליך, נגיד, הקנטון צריך לאשר לך את האזרחות, כאילו, התת מדינה הזאת בשוויץ, והם לא מאשרים פשוט. בחלק מהקנטונים זה הופך להיות בלתי אפשרי. אבל אלו שדור שני הם כבר אזרחים. לא. לא? לא. דור שני ודור שלישי והם לא אזרחים. כלומר, בשוויץ 20% מהאוכלוסייה איננה מעורבת בתהליך הפוליטי. הם תושבים ללא אזרחות, לא יכולים לא לבחור ולא להיבחר על כל מה שמשתמע מכך. כאשר יש מקומות שגם שוללים מהם את זכות ההצבעה, מה שנקרא בבחירות המקומיות, נגיד, כי בשוויץ השלטון המקומי זה הקנטון, שיש לו מעמד אחר מאשר עיר. דרך אגב, גם באוסטריה, הערים, יש כזה מושג של מועצת עיר, אבל אוסטריה מחולקת למדינות שלמעשה ממלאות בעיקר את התפקידים המוניציפליים. למשל, וינה היא עיר, אבל היא נשלטת כמדינה. ווינה, למרות שהיא דרך אגב נחשבת הכי שמאלית באוסטריה, המהגרים אינם יכולים להצביע. בגלל שהיא מדינה ולא עיר כמדינה מוניציפלית. היא מדינה פדרלית. אז... לא בתוך העיר עצמה, אין להם יותר מדי השפעה. כן, אין להם יותר מדי השפעה. באוסטריה... למרות שדרך אגב שם המפלגה הסוציאל-דמוקרטית האוסטרית, שהיא בדרך כזאת שבשלטון בווינה, נשתה לשנות את החוק, אבל הבעיה שזה חוק פדרלי שלא מאפשר את זה. ובווינה, יש להם זכות הצבעה לממשלה? בווינה, לא. כלומר, מי שאיננו אזרח אוסטרי, מישהו רק תושב, איננו יכול להצביע בבחירות שהן בחירות למוסדות ארציים או למוסדות שהן אינם מוניציפליים. ועיר כמו וינה למשל נשלטת על ידי ממשלה, לא על ידי עירייה. יש לה מעמד של מדינה באוסטריה. אתה יכול במילה, מה זה הבונדסטאג, מה זה הרייכסטאג? הרייכסטאג זה הפרלמנט הגרמני בתקופת רפובליקת ויימאר, בתקופת הרייך השני. הוא כמובן עלה באש, כמו שאתם אומרים, קוצת על ידי... כיום, הבית התחתון של הפרלמנט הגרמני נקרא בונדסטאג. בונדס, איחוד. אז הבונדסטאג, ומעליו נמצא הלנדסטאג, שהוא הבית של המדינות. כל חקיקה אחרת חייבת לקבל אישור גם של הבונדסטאג וגם של הלנדסטאג. כל חקיקה שאיננה חוק התקציב או איננה אי אמון בממשלה, חייבת לקבל אישור של שני הבתים. כאשר הבונדסטאג באמת זה בחירות בגרמניה, בחירות לפי המפלגות. כלומר, כל מפלגה לפי שיעורה היחסי מקבלת קולות בבונדסטאג, אם כי גרמניה מחולקת לאזורי בחירה, זה קצת מורכב העסק, חלק מהמקומות מחולקים לפי התוצאות הארציות, חלק לפי התוצאות המקומיות, זה הבונדסטאג. הלנדסטאג, שהוא גם כן מורשת עוד מתקופת הרייך השני, הרייך השני זה גרמניה מ-1870 ל-1918. הלנדסטאג, שם כל מדינה מיוצגת. כלומר, כל אחת מהממשלות הגרמניות של המדינות הפדרליות, גרמניה מחולקת הרי 16 מדינות הפדרליות, ממנה את נציגיה ללנדסטאג. כי היא ממנה אותם בהתאם לגודלה, נגיד מדינה כמו נורדרסטפליה, שהיא מדינה גדולה, זכאית להרבה נציגים בלנדסטאג, מדינה כמו, נגיד, ברלין, זכאית לפחות. עכשיו, הלנדסטאג זה יצא שכולם יבואו מאותה מפלגה, אלא אם יש עסקה פוליטית, כי בעצם נגיד שהסוציאל דמוקרטים שולטים באיזושהי מדינה, אז הם ימנו את כל הנציגים מטעם, נגיד, אותה מדינה ללנדסטאג כסוציאל דמוקרטי. בסדר? זה הלנדסטאג, זה הבית העליון. כמו האלקטורים זה אמור להיות בערך, בארצות הברית השיטה היא אחרת, כי יש בית הנבחרים ויש הסנאט, ושניהם נבחרים באופן ישיר. הלנדסטאג הם לא נבחרים, הלנדסטאג הם ממונים על ידי ממשלות המדינות השונות בגרמניה. אתה מצביע במפלגה הסוציאל דמוקרטית, קבעת את הרכב הבית התחתון. את הרכב הלנדסטאג אתה תקבע כאשר אתה תצביע בפרלמנט של המדינה שלך, ואז אתה תקבע בעצם מי תהיה הממשלה של המדינה שלך, והממשלה של המדינה שלך תחליט מי יהיו הנציגים שלה בלנדסטאג. אבל
זו השיטה הגרמנית. יש, גרמניה יש, יש, יש את הרפובליקה שהיא פדרלית, ויש מתחתיה מדינות, כמו בארצות הברית לצורך העניין, זה מדינות, יש להן סמכויות לא יותר מדי גדולות, אבל יש להן למשל בתחום החינוך, הן חופשיות לקבוע את תוכנית הלימודים, יש להן איזושהי השפעה על רמת המיסוי בדברים מסוימים, יש להן בעיקר הרבה מאוד סמכויות אדמיניסטרטיביות, הן אלו שמנהלות את מערכות החינוך המקומית, מערכת הבריאות המקומית, את המשטרה המקומית. עכשיו, במדינות גם כן, יש כל מדינה יש לה את הפרלמנט שלה, ומתמודדות המפלגות. צריך לזכור, זה לא מדינות קטנות, כן? כך מדינה כמו נורת וצפל, יש שם 20 מיליון בני אדם, זה לא מדינה קטנה, כן? מדינה הכי קטנה בגרמניה, זה ברמן, אז זה עיר של 500,000, כן? זה לא מקומות קטנים, אז מדינה כזאת היא, זה מדינה עיר, כאילו ברמן היא עיר שהיא מדינה. אז הם מקיימים שם בחירות, יש פרלמנט שהוא מחוקק חוקים והכל, והוא, יש לו ממשלה, ממשלת קואליציה, ממשלה של מפלגה אחת, תלוי בתוצאות בחירות שם. והממשלה הזאת ממנה את הנציגים ללנדטאג. אז כמו שאמרתי, לא מציאה גדולה כל התחום הזה של, של תשלומי העברה בגרמניה. בעיה נוספת שקיימת בגרמניה היא שההון הגרמני איננו נמצא ברובו בגופים מוסדיים ציבוריים, בניגוד לארצות סקנדינביה. מה שקורה שהפנסיה הגרמנית נבנתה מלכתחילה כפנסיה שמשולמת על ידי המבוטחים הנוכחיים. במילים אחרות, החוק הפנסיה הגרמני הוא מ-57, הוא עבר עוד כמה עדכונים, אבל בבסיסו הוא אותו חוק. החוק הזה אומר בעצם שהמבוטחים של היום מממנים באופן ישיר את הפנסיונרים של היום. זה לא שאתה מקבל את מה שצברת, אלא אני היום, כשאני משלם פנסיה, הכסף ישר מממן את מי שנמצא היום בפנסיה. עכשיו, היה בזה רעיון סוציאלי יפה, שאמרו שהאנשים שנמצאים כרגע בפנסיה, ב-57, יקבלו ישר זכויות פנסיוניות מלאות. כאילו שהם צברו 40 שנה או משהו כזה, וכתוצאה מזה, זה גם אמר כמובן שכל כספי המבוטחים הלכו ישר לצורך מימון הפנסיונרים העכשוויים. אבל יש פה גם משהו שהוא אידיאולוגי, כי בארצות סקנדינביה עשו דבר דומה בפועל. כלומר, אנשים שיצאו לפנסיה כשחוק הפנסיה הממלכתית חוקק בארצות סקנדינביה בערך באותה תקופה, בסוף שנות ה-50, קיבלו בסופו של דבר פנסיה כאילו שהם צברו 40 או 50 שנה פנסיה, רק שמי שמימן את ההפרש בין מה שהגיע להם מתוקף הצבירה בקרן הפנסיה לבין מה שהם קיבלו בפועל, זה המדינה מתקציבה. כמו שאומרים, לא להטיל עול על קרן הפנסיה ולאפשר לקרן הפנסיה לצבור הון. בגרמניה זה לא קרה, בעצם קרן הפנסיה לא הייתה מסוגלת לצבור הון. כי מהרגע הראשון אתה צריכה לממן את הפנסיונרים ברמת הפנסיה המקסימלית. בלי שהמדינה בעצם תיכנס ותסבסד אותה, כמו שקורה בארצות סקנדינביה. התוצאה היא שקרנות הפנסיה האלו לא צברו כמעט בכלל הון, למעט איזושהי רזרבה תפעולית שהם מחזיקים של 2-3%, ולכן קרנות הפנסיה הגרמניות אינן מחזיקות בהון משמעותי. ההון המשמעותי בגרמניה הוא בידי גופים מוסדיים פרטיים, כמו קרנות נאמנות או קרנות פנסיה פרטיות, או בידי, בגרמניה יש עדיין קבוצה לא קטנה של באמת אותם אנשים, מה שהגדרתי הבעלים הנוכח, יש הרבה, קוראים לזה המיטלשטנד, הרבה בעלי עסקים ככה בסדר גודל של, הוא מעסיק בין 100 ל-500 עובדים, זה המפעל שלו, זה החברה שלו, הוא ירש את זה מאבא שלו, שירש את זה מסבא שלו, יש את המעמד הזה בגרמניה עדיין קיים והוא נחשב משמעותי. יש כאלו אפילו שמגדירים אותו כסוד ההצלחה של הכלכלה הגרמנית, כי זה בעלים מאוד מעורב בעסק שלו, כן? בעלים שמאוד מאוד מתעניין בהצלחתו של העסק, כי על זה פרנסת המשפחה. פחות עניין של תאגידים וחברות רב-לאומיות שבהם הבעלים האמיתיים, כמו שאמרתי לכם, זה המנהלים והדירקטורים, והבעלים מבחינת הדיבידנד רובם לא מעורבים או אפילו לא יודעים שהם בעלים של אותה חברה. כן? אז בגרמניה לכאורה זה אמור להיות פחות. בגרמניה עד היום, כמה שהיא חברה מודרנית, יש עוד כמה דברים שנשארים עתיקים. למשל, הגרמנים משתמשים כמעט מלא הכי פחות באירופה בכרטיס אשראי. גרמניה יחסית משתמשים מעט בכרטיס אשראי, כלומר כל מיני, יש עוד את העניין הזה של המסורות שהוא לכאורה פחות מודרני. זה רע? לא אמרתי שזה רע,
אני רק אומר לך אגב שבסקנדינביה, סקנדינביה למשל היא מודרנית לחלוטין בעניין הזה, כן? השימוש הוא בכרטיס אשראי, שעות פתיחה הן סביב השעון אם צריך, והשירות הוא זה בגרמניה, עד היום יש את המגבלות האלו, כאשר זה בעצם, חלק מהמגבלות האלו הן צורה של הגנה על זכויות העובדים, אבל הגנה אם תרצו מהסוג הישן, לא הגנה מהסוג הסקנדינבי המתוחכם, אלא הגנה מהסוג הישן. זה מראה אולי גם רמת החיסכון הגבוהה. רמת החיסכון הגבוהה בגרמניה. כן, יש נטייה מסוימת לחיסכון שאין לה בהכרח הסבר רציונלי. כן, כלומר, בדרך כלל אנחנו מניחים שחיסכון הוא תוצאה של שיעור הריבית. ככל ששיעור הריבית יותר גבוה, אנחנו נחסוך יותר, נבזבז פחות, ולמען האמת גם נשקיע פחות. אז זה הרעיון, כי שיעור הריבית זה מחיר הכסף. ככל שהכסף יותר יקר, יותר שווה לצבור כסף. אבל בגרמניה יש שיעור באמת חיסכון, או לפחות היה שיעור חיסכון, שהוא גבוה מעבר למה שקורה במדינות אחרות עם שערי ריבית דומים. העניין הוא שההגנות האלו, שהן כרגע נשחקות, בשם מה שנקרא יעילות הצרכנית, לאפשר למשל לאנשים את האפשרות לקנות בחנות ב-8 בערב, כן? ואין תחליף, כלומר, זה לא מוחלף בסדרים סקנדינביים שמגינים על זכויות העובדים גם במצבים של ביטול של הסדרים האלו. כי כמו שאמרנו, אין חברות נגיד באיגוד המקצועי בהיקפים גדולים בגרמניה. בגרמניה פחות מ-30% מהשכירים חברים באיגוד המקצועי. האיגוד המקצועי מצליח להרחיב על ידי צווי הרחבה את ההסכמים הקיבוציים על חלק גדול מהמשק, אבל זה לא אותו דבר כמו כשאתה באמת חבר באיגוד ויש לך את ההגנה השוטפת שלו. כמו שכולכם יודעים, יש גם הרבה הסכמים קיבוציים יפים מאוד בארץ, השאלה אם מישהו אוכף אותם. זה סיפור אחר כאשר אתה חבר ביחידה של האיגוד המקצועי שמבטיחה שהאכיפה של ההסכם הקיבוצי היא מוחלטת, לבין המצב בגרמניה שהוא במידה מסוימת די דומה למצב בארץ, אוקיי, יש הסכם קיבוצי יפה, אבל עכשיו המעסיק שלי אומר לי, נשלם לך קצת פחות, ואין אצלי איגוד במקום העבודה, וזה בהחלט פוגע ביכולת שלי להגן על עצמי. עדיין יש בגרמניה כמה חוקים שמאפשרים הגנה שוטפת לעובדים יותר טובה ממה שיש בישראל, בתחום אחר, והוא התחום של מה שנקרא מועצות עובדים. מועצות עובדים זה מבנה כלכלי, של שוק העבודה שהוא קיים בגרמניה, קיים בצרפת, קיים באוסטריה, הוא לא קיים בארצות סקנדינביה, הוא גם לא קיים בדיוק בישראל, אבל יכול להיות שהוא מבחינתנו אולי הוא לפעמים עדיף מאשר המצב הנוכחי. אני רק אומר את זה. מועצות עובדים זה בעצם ועד עובדים, אבל שקיים מתוקף חוק. לא מתוקף זה נגיד ההסתדרות או איזשהו ארגון עובדים החליט להקים ועדי עובדים, אלא הוא קיים מתוקף חוק. כלומר, מועצת עובדים, כמו ועד עובדים, הסמכות שלה היא לאכוף את חוקי העבודה, לאכוף את ההסכמים הקיבוציים, ולהגן על העובד במקרה של, למשל, פיטורים במידה והפיטורים הם שרירותיים, כלומר, לאפשר שלא יתפצו פיטורים שלא לפי כללי הקביעות וכדומה. זה התפקיד של ועד עובדים בארץ מבחינה פורמלית, וזה גם התפקיד של מועצת עובדים מבחינה פורמלית. אבל כשמועצות העובדים בגרמניה ובצרפת קיימות מתוקף חוק, לא מתוקף איזשהו חוקת התקנון הוועדים של ההסתדרות, כלומר מתוקף איזושהי נכונות של ארגון עובדים להכיר בקיומם. הם קיימים מתוקף חוק. זה לא גוף ממשלתי, אבל החוק של המדינה מגדיר מתי יכולה לקום מועצת עובדים ומה הכללים שאמורים לחול בה. מועצת עובדים עדיין צריכה לקום ביוזמת העובדים במקום העבודה. כן, זה לא מונחת, העובדים במקום העבודה צריכים לרצות שתקום מועצת עובדים. אבל מרגע שקמה מועצת עובדים יש שורה שלמה של הגנות. א', החוק אוסר פיטורים כמובן של מי שנבחר למועצת עובדים, אסור לפטר אותו בשום תנאי, למעט אני יודע אם הוא ביצע את הדברים החריגים ביותר וגם אז צריך לבדוק את זה טוב טוב לפני כן. אסור גם לפטר, אם כי בהגנה קצת פחות חלשה, את מי שהיה מעורב בתהליכים שהיו הכרחיים לצורך הקמת מועצת העובדים, למשל מי שישב בוועדת קלפי של מועצת עובדים,
מי ש... כמובן מי שיזם הקמה של מועצת עובדים, או כל דבר מהסוג הזה. כאשר צריך מספר קטן מאוד של עובדים במקום העבודה כדי ליזום מועצת עובדים. בארץ יש לגבי מה שנקרא נציגויות עובדים, נציגות עובדים, או זה שאני אגיד איזה מילה, אבל זה משהו אחר. בארץ אין חוק מועצות עובדים, יש כללים שאומרים שבסיטואציה מסוימת, אם בארץ, רק לידע כללי, אם שליש מהעובדים במה שנקרא יחידת מיקוח, מביעים תמיכה בכתב ובעל פה בנציגות עובדים מסוימת, נציגות העובדים הזאת מסמכת לנהל מסע ומתן בשמם. אם חצי תומכים באותה נציגות, כלומר חצי מהעובדים באותה יחידת מיקוח, בכתב ובעל פה, נציגות העובדים הזאת מוסמכת גם להכריז על שביתה, בהנחה שאין הסכם קיבוצי, או ובתנאי שהיא נתנה את ההתראה המספיקה. זה החוק מתחת לגבי נציגות עובדים. זה אומר ועד? לא, זה נציגות עובדים. נציגות עובדים יכולה להיות גם ועד. מה זה אומר גם ועד? אם היא כפופה להסתדרות, אז היא תוגדר כוועד. כן, ועד זה מושג הסתדרותי, זה לא מושג שמופיע בחוק. החוק מכיר את היצור שנקרא נציגות עובדים. למשל, אם אנחנו מדברים על הרשת הזאת שנקראת כוח לעובדים, מי שמכיר, אז חלק זה ועדים, כי זה נציגויות עובדים שכפופות להסתדרות, למשל ועד השומרים בקפלן, ועד השומרים בפקולטה לחקלאות ברחובות, זה לא לגמרי ברור אם הוא נציגות או ועד, כנ"ל לגבי בגבעת רם, או ועד עיתונאי הארץ, כי הוא כפוף לאגודת העיתונאים, שגם אצלה יש את המושג של ועד. לעומת זאת, בקסטרו זה נציגות עובדים, ובקופי טו גו זה נציגות עובדים, ובעוד שני מקומות... הם לא הלכו להסתדרות... בדיוק, כן. אז מרב כבר לא זרוב את לבד? היא לא חברה בו, אבל אני חושב. לא... כלומר, זה הבדל נוסף, והוא שוועד בדרך כלל מדבר בשם כלל העובדים במקום העבודה, נציגות עובדים מדברת קודם כל בשם מי שהביע בה את התמיכה באופן גלוי בכתב ובעל פה, היא עדיין יכולה להכיל את ההישגים שלה על כלל העובדים במקום העבודה. עכשיו, בגרמניה, כמו שאמרנו, אז יש מועצות עובדים שזה בעצם מקבילה לוועד ההסתדרותי, רק שזה מתוקף חוק. כלומר, בתנאים מסוימים אתה בעצם מקים, אם תרצו, ועד, שנקרא מועצת עובדים, או יותר נכון להגיד, הוועד הוא מועצת עובדים, מועצת עובדים שמוגנת מתוקף חוקי המדינה. עכשיו, למועצת העובדים הזאת יכולים לבחור ולהיבחר לפי הכללים שקבע המדינה, כשהכללים הם יותר דמוקרטיים מהכללים של תקנון הוועדים של ההסתדרות. בצרפת הכללים הם הכי דמוקרטיים, הם מדברים על כל אחד זכאי לבחור ולהיבחר, מועצת העובדים. בגרמניה צריך שנתיים במקום העבודה כדי להיבחר, שזה לא כל כך מעט, אבל זה יותר טוב מאשר תקנון הוועדים של ההסתדרות, שקובע שבמקומות עבודה שיש בהם הסדר קביעות אפשר להיבחר רק אם אתה עובד 5 שנים רצוף, או שיש לך מעמד של קבוע. כלומר, שני תנאים שמאוד מאוד קשה לעמוד בהם. מועצות העובדים בגרמניה זה לא קורה. עכשיו, מועצות העובדים בגרמניה מקיפות אחוז הרבה יותר גדול של העובדים מאשר אלו שחברים באיגודים המקצועיים. באיגודים המקצועיים חברים, כמו שאמרתי, קצת פחות ב-30% מהשכירים. אבל מועצות עובדים יש במקומות עבודה שמכסים כמעט חצי מכוח עבודה בגרמניה, כי כל מקום עבודה מסדר גודל מסוים חייב לאפשר קיומה של מועצת עובדים. למועצות העובדים יש גם סמכויות נוספות, כמו הסמכות לעיון ומידע לגבי המצב העסקי של מקום העבודה. כן, את הסמכות הזאת. זה פחות טוב מאשר סקנדינביה, כי זה לא האיגוד המקצועי יודע. כלומר, זה לא האיגוד המקצועי מעיין במסמכים של התאגיד, זה מועצת העובדים, שהיא גוף שהוא מקומי ואיננו קשור לאיגוד מקצועי כלשהו. אותו דבר לגבי העניין של ייצוג בהנהלה. כמו שאמרתי לכם, בסקנדינביה יש לאיגוד המקצועי, זה האיגוד המקצועי שיש לו ייצוג בדירקטוריון. כלומר, התא המקומי של האיגוד המקצועי הוא זה שמקבל את המידע על העסק והוא זה שבוחר את נציגיו לדירקטוריון. אם אתם זוכרים, אמרתי לכם שהכללים בסקנדינביה הם שהקלוב בוחר את הנציג שלו בחברה בסדר גודל נגיד של קלוב, אם היא חברה מאוד גדולה זאת היא החטיבה שתבחר את נציגיה, ושהאיגודים קבעו שזה בעצם יהיו חברים מתוך המזכירות שלהם שיכהנו שם. בגרמניה אין את הדבר הזה, יש נציגי עובדים, אבל נציגי עובדים הם או חברי מועצת העובדים או אנשים שנבחרים
מתוך מועצת העובדים, לא אנשים שהם מה שנקרא באים כחברי האיגוד המקצועי, התא המקומי של האיגוד המקצועי. כאשר חוק החברות הגרמניות, בדומה לחוקים הסקנדינביים, מגדיר איזשהו סוג של נציגות עובדים בהנהלה. אבל זה משהו שונה מאוד בסקנדינביה מבחינת הכוח והאפקטיביות של זה. כי אמרתי שבסקנדינביה זה שליש מהדירקטוריון, מהדירקטוריון המנהל בפועל. ובגרמניה, מעבר לזה שזה לא נציגי האיגוד המקצועי, זה גם לא בדירקטוריון, אלא זה בגוף שהוא גוף שנמצא מעל הדירקטוריון. בגרמניה יש לחברות מין מבנה כפול. ישנו הדירקטוריון המנהל, וישנו גוף מעליהם שהוא הגוף שתפקידו למנות את הדירקטורים, בעצם. עכשיו, בגוף הזה, בגוף שממנה את הדירקטורים, יש לעובדים שליש מהדירקטוריון עד סדר גודל מסוים, וחצי מהדירקטוריון בחברות עם יותר מ-2,000 עובדים. לא מהדירקטוריון, מהגוף שממנה את הדירקטורים. החצי השני זה נציגי הבעלים. אבל, מה שמעתי, זה הגוף שממנה את הדירקטורים. ומאחר שיש פה חצי וחצי, ליושב ראש הגוף הממנה הזה, שהוא תמיד מצד הבעלים, יש קול כפול בכל הצבעה שיש בתיקו. במילים אחרות, בפועל, הגוף הזה יכול ליצור מצב, הוא בדרך כלל יוצר מצב שבו בדירקטוריון המנהל ממונים רק אנשים שהבעלים רוצים אותם. כי זה לא שיש לעובדים נציגות בדירקטוריון עצמו כמו בסקנדינביה, יש להם נציגות בגוף שממנה את הדירקטורים. חברות פרטיות, כן, פרטיות. גם בסקנדינביה מדובר. בן אדם מקים חברה, ואז צריך להביא את האנשים החיצוניים שהם יקבלו את החברה. בן אדם שמקים חברה בעם, בגרמניה, צריך לבנות בעצם שני דירקטורים, דירקטוריון מנהל בפועל, וגוף נוסף שהוא, תפקידו הוא בעיקר למנות את הדירקטורים, וגם לקבל איזה דיווח פעם בשנה מהדירקטוריון המנהל. זה מה שנקרא... בישראל, בסקנדינביה ובארצות הברית ישנו המבנה של דירקטוריון אחד. בגרמניה ישנו המבנה של דירקטוריון פעיל ודירקטוריון מנהל, ממנה. כן, עכשיו בגרמניה יש לעובדים ייצוג בדירקטוריון הממנה, לא בדירקטוריון המנהל. הדירקטוריון המנהל בדרך כלל מורכב רק מנציגי בעלים, כי בגלל הסיטואציה שבה יש לעובדים או שליש בדירקטוריון הממנה, שזה ברור שלא תהיה להם יכולת למנוע קבלה של החלטה לגבי מישהו אם ימונה או לא ימונה כדירקטור, ואפילו בחברות הגדולות יותר שיש להם חצי, יש ליושב ראש הדירקטוריון הממנה שהוא מטעם הבעלים קול כפול, כך שבפועל יוצא שהדירקטוריון המנהל כולו מורכב מנציגי הבעלים. ולכן זה הופך להיות איזשהו סוג של משהו שהוא כמעט טקסי. זה נראה יפה, אבל אין לזה את אותן משמעויות שיש לזה בסקנדינביה. לא מדובר באמת בידוע ואפשרות להיות מעורב בניהול השוטף, כמו שקיימת בארצות סקנדינביה. כן. זה לא יותר נכון מהותית עובדי החברה יהיו נציגים בדירקטוריון במקום אנשים במקצועי? בסקנדינביה זה האיגוד המקצועי שבחברה, כלומר זה התא המקומי של האיגוד המקצועי. זה לא האיגוד המקצועי מועצת הפועלים בחיפה שולחת, אלא כמו שאמרתי, השיטה הסקנדינבית היא שהתא המקומי של האיגוד המקצועי ממלא גם את תפקידי הוועד וגם את תפקידיו כאיגוד מקצועי, כלומר כחלק מה... אם זה חברות, אם החברה היא יותר קטנה מאשר סדר גודל של כלוב, כלוב אמרתי לכם זה סדר גודל של בדרך כלל בין 500 ל-1,000 איש בערך, כן? אז אם זה סדר גודל שהוא יותר קטן מזה של כלוב, אז הכלוב מקים מה שנקרא מיני כלובים, הכלוב או המחלקה, לפעמים יש קוראים לזה מחלקה, מקימים מיני כלובים שהתפקיד שלהם הוא רק להיות מה שנקרא תא של האיגוד המקצועי, שתפקידו האמיתי הוא רק לבחור מקרבו את הנציגים לדירקטוריון. נגיד אם מדובר בחברה של 50 עובדים, שזה קטן מדי בשביל שזה יהיה כלוב אחד, זה בעצם כלוב מאגד מן הסתם איזה 20 או 30 מקומות עבודה כאלו. אז במקרה כזה מוקמים מיני כלובים
שהתפקיד העיקרי שלהם הוא לבחור מזכירות שיושבת בדירקטוריון החברה. כן, אבל הם יושבים שם כנציגי איגוד, עם כל הגב של האיגוד, שזה אחרת מאשר כשאתה יושב מטעם מועצת עובדים, ולא קשור בעצם לאיגוד. מדיניות הרווחה הגיעה פחות או יותר לשיאה בשנות ה-70 וה-80 המוקדמות, כאשר מ-69 עד 82 הייתה ממשלת קואליציה של הסוציאל דמוקרטים והליברלים הגרמנים, ה-FDP, שאז היו מפלגה שמאלית יותר ממה שהם היום, היום הפכו להיות ממש המפלגה של בעלי ההון. לא, הליברלים, המפלגה הליברלית הגרמנית, שלא בטוח שבכלל תעבור את אחוז החסימה בבחירות הקרובות. זה מין, היא הפכה להיות מין השינוי של גרמניה, מפלגת שינוי של גרמניה, אבל בתקופה של 69-82 היא הייתה יותר דומה למרץ לצורך העניין, אם אני אשתמש בדימויים ישראלים, ואז הם היו... מה? השמאל זה חסר. כן, זה ליברלים, ליברלים שמאליים. הם היו קואליציה עם הסוציאל דמוקרטים, ה-SPD, ובתקופה הזאת באמת מדינת הרווחה הגרמנית הגיעה לשיאה. בשנות ה-80, בשנות ה-79 עד 82, שנות ה-70 וה-80 המוקדמות. בשנות ה-80 המאוחרות לא הייתה כמעט שחיקה, כי הממשלה הנוצרית דמוקרטית של קול די שמרה על מדינת הרווחה הגרמנית, בניגוד למה שקרה נגיד בבריטניה של תאצ'ר. השחיקה קרתה דווקא בשנות ה-90, לאחר איחוד גרמניה, בתירוץ או לא תירוץ של ההוצאות הכספיות האדירות של הממשלה לצורך האיחוד. היה צריך פתאום להנחיק שם פנסיה גרמנית, ביטוח בריאות גרמני, חינוך גרמני, כאילו ממערב גרמניה, כי כל המערכות המקומיות קרסו, אז כאילו הוספת לכל התקציבים שלך עוד 20% בשביל לממן את האוכלוסייה הנוספת. אז התחילו להופיע קיצוצים במדינת הרווחה הגרמנית, כאשר חלק מהקיצוצים האלו בוצעו דווקא תחת שלטון סוציאל דמוקרטי של שרדר. במיוחד מה שנקרא התוכנית הרץ. הרץ היה יועץ של שרדר, שאחר כך הסתבך באיזה עבירת שוחד, עבירת שוחד מיני ליתר דיוק. והוא אחראי למשל לכך שדמי האבטלה בגרמניה היום קוצצו בצורה דרסטית, נוצרה שם אין שיטה של השלמת הכנסה ברגע שאתה מובטל לטווח ארוך, כל מיני דברים מסוג הזה, זה הרפורמות של הרץ. הרץ עצמו היום, כמו שאמרתי, הוא שם די מבוזה בגרמניה, והוא באמת הסתבך בפלילים. אמרתי לכם שיש את הדירקטוריון הממנה הזה בחברות הגרמניות, בפולקסווגן. בפולקסווגן רצו מה שנקרא להחליק את הצעדים שלהם לגבי, הם התכוונו לקצץ בזכויות העובדים שם, באיגוד המקצועי, וכניסיון לרקח את הנציגים בדירקטוריון הממנה מטעם האיגוד המקצועי, כדי שלא יתנגדו במידה המסוימת שיש להם, וכי הם גם מקבלים את המידע, שידרו להם שירותי מין. שירותי מין בחינם. זו הייתה השיטה, ומי שהיה מעורב בדבר הזה זה אותו הרץ, שמצא מין את מינו, כן. הוא היה יועץ מיוחד לשרדר לענייני רפורמות במדינת הרווחה הגרמנית. ולכן היום מערכת השלמת ההכנסה הגרמנית קוראים לה, לא בשם הרשמי, אלא בשם הלא רשמי, ההרץ פרוגרם, התוכנית הרץ.